השלכות המלחמה משפיעות על כולנו, ובפרט על אלו שנפגעו באופן ישיר מנזקי המלחמה. במטרה לסייע לציבור בהתמודדות עם ההיבטים הכלכליים בעקבות המלחמה, גיבש בנק ישראל מתווה מקיף להקלה על נטל האשראי והעמלות ללקוחות הבנקים. המתווה, שאומץ על ידי כל הבנקים, הציע סל הקלות ללקוחות שנפגעו באופן ישיר מנזקי המלחמה, וכן אפשרות דחיית תשלומי הלוואות לכל יתר לקוחות הבנקים. אני רוצה להודיע כאן שהחל מה 2024, המתווה כולו יוארך בשלושה חודשים נוספים. כך שכל מי שכבר מימש הקלות במתווה, יוכל לבקש להאריך את תוקפן בשלושה חודשים נוספים. מי שטרם ביקש לממש הקלות, יוכל לעשות זאת החל מה-1 בינואר. אז מי אלה קבוצות הזכאיות לסל ההקלות? קבוצות אלה, המכונות לקוחות במעגל הראשון, כוללות את האוכלוסייה שמתגוררת או בעלת עסק, שנמצא בטווח של עד 30 קילומטרים מרצועת עזה, ובכלל זה תושבי אשקלון ואשדוד. הכללנו גם את האוכלוסייה שפונתה מביתה על ידי גורם מדינתי רשמי, נכון לתאריך 7 לנובמבר 2023. בנוסף, אוכלוסייה שהיא בעלת קרבה ראשונה, בני זוג, הורים, אחים וילדים, להרוגי המלחמה, או לחטופים, או לנעדרים, משתתפי מסיבת נובה ברעים, אוכלוסיית מגויסי צו 8 ומשרתי המילואים, גם אלו יהיו זכאים לדחות למשך שלושה חודשים את תשלומי ההלוואות. שזה בעצם משכנתאות, הלוואות צרכניות והלוואות עסקיות, ללא חיוב בריבית ובעמלות. כמו כן, מרבית הלקוחות במעגל הראשון יוכלו לקבל פטור ממרבית עמלות העו"ש, מתשלום ריבית על המינוס בחשבון העו"ש עד לסכום של עשרת אלפים שקלים. ומה באשר לכלל לקוחות הבנקים? לקבוצה זו, המכונה "לקוחות במעגל השני", ניתן גם סיוע במסגרת המתווה, באפשרותם לבקש לדחות את תשלומי ההלוואות והמשכנתאות ללא חיוב בעמלות. אבל שימו לב, על תקופת התחייה תחול ריבית בשיעור הריבית המקורי של ההלוואה. לכן, בטרם קבלת החלטה על תחיית התשלומים, מומלץ לבחון היטב את השלכות התחייה לרבות המחיר הכלכלי הכולל שלה. בנוסף להערכת המתווה, הוחלט על מתן הקלה מיוחדת לעסקים קטנים המשתייכים לקבוצת הלקוחות במעגל הראשון. עסקים אלה, שמחזור פעילותם השנתי אינו עולה על חמישה מיליון שקלים, ואשר נכון לתאריך 15 לדצמבר 2023 היו ביתרת חובה, הם יהיו פטורים מתשלום ריבית על יתרת החובה בחשבון העסקי שלהם, עד לסכום של 30 אלף שקלים, וזאת לתקופה של שלושה חודשים. המתווה מהווה המשך ישיר למגוון צעדי הסיוע שגיבש בנק ישראל מאז פרוץ המלחמה. בכוונתנו להמשיך ולעקוב אחר הנתונים והפניות המגיעות מהשטח ולפעול בהתאם ככל שיידרש במטרה לסייע לציבור הרחב להתמודד עם ההיבטים הכלכליים השונים בעקבות השלכות המלחמה. אנחנו ממליצים לכם להיכנס לאתר האינטרנט של בנק ישראל על מנת לקרוא ולהתעדכן במידע חשוב נוסף על המתווה ועל צעדי מדיניות נוספים שגיבשנו בשיתוף משרדי הממשלה השונים ונציגי משרד ראש הממשלה. בנוסף, כדאי לכם לעקוב אחר דף הפייסבוק שלנו, בנק ישראל קשרי ציבור, שבו נמשיך להסביר על ההקלות במתווה וכיצד ניתן לממש אותן.